ערב טוב מנהלים יקרים, אני מאוד השתדלתי להגיע מחר לסדנת מעריכים שיש לכם, אבל כמו שאתם מבינים אני במהלך שירות מילואים ונבצר ממני להגיע, ולכן אני משתמש בכמה אמצעים טכנולוגיים פשוטים כדי להביא לכם כמה דברים שחשובים לי להגיד. ראשית, אתם בידיים טובות. יעל, מדריכה מנוסה שנבחרה על ידינו במיוחד מבין צוות המדריכים של מטה הרפורמה, היא כבר עשתה מספר הדרכות למנהלים מעריכים, וזה בעצם הפעם הראשונה שהיא עושה את זה למנהלים בכירים. אז אני אשאיר ליעל לדבר על הפרטים, על השינויים בתהליך במסגרת מטה הרפורמה ועל הטופס החדש, ואני רוצה להגיד לכם כמה נקודות מבחינתי שהן חשובות לגבי התהליך עצמו. ראשית, אני רוצה להזמין אתכם להשתמש בתהליך הזה כהזדמנות להגדיר סטנדרטים ולהבהיר סטנדרטים ביחידה שלכם, גם דברים שנראים מאוד ברורים, כמו איכות תוצרים, כמו עמידה בזמנים, כמו התנהלות שגרתית, זה הזדמנות נהדרת ליישר קו. הדבר השני, זה הזדמנות להוקיר עובדים מצטיינים, דבר שהוא לכאורה מאוד מאוד בסיסי, ולצערי הרב לא תמיד אנחנו יודעים לעשות אותו, וזו הזדמנות נהדרת לצד התהליך המצטיינים השנתי, להראות לעובדים ביחידות שלכם את המצפן, את אותם עובדים שחשוב לכם שהם יהיו מודל לחיקוי לאחרים. הזדמנות שלישית, זה הזדמנות להשתפר. תהליך הערכת עובדים, אומנם תהליך שהממונה מעביר לעובד שלו, אבל הוא תהליך שמשפיע על הארגון כולו. אני מזמין אתכם, כל אחד ואחד מכם, ביחידה שלו, להזמין את כל הצוות, להסתכל על התהליך הזה כתהליך שיפור, גם שלכם ביחס לעובדים שלכם, וגם העובדים שלכם בינם לבין עצמם. ההזדמנות הנוספת זה הזדמנות לדיאלוג בין העובדים לבין המנהלים. הזדמנות שלא תמיד אנחנו יודעים לנצל אותה בצורה טובה. הרבה פעמים התהליך שלנו בגלל צוק העיתים, בגלל ריבוי המשימות, בגלל לחץ, אנחנו מתנהלים הכפיפים שלנו, בוודאי אם הם עובדים מנהלים זמניים, יותר באופן שגרתי. זו הזדמנות לחזק את הדיאלוג, לומר למנהלים שהם מתחתנו מה אנחנו מצפים מהם, להבהיר להם את התוצרים שאנחנו מצפים לקבל ואת אופן העבודה, וכמובן להיות אוזן קשבת זה להיות הזדמנות לשפר גם את השיח בינינו לבינם. וההזדמנות האחרונה היא הזדמנות לעשות שינוי, גם שינוי קטן בתוך הארגונים, כל אחד שלנו, היחידה האישית שלו, וגם בארגון כולו של משרד הפנים. אני יכול לומר לכם שזה נושא